ארץ אשר אלוהי אלוהי השם אלוקיך בא. מה? למטר השמיים תשתה מים. מה זה למטר השמיים? שאלנו. מה, אני לא יודע שלמטר השמיים, בטח מהשמיים יורד מטר. אבל תהיה התשובה היא למטר השמיים, אומר ברור עולם, תראו בנים שלי. אני רוצה למות לכם סוד. אצל הגויים, הם יקבלו ממני מים כל הזמן, בין אם הם יהיו טובים, או בין אם הם לא טובים, הם מקבלים מים. אני לא מתעסק איתן. אבל תדעו לכם, אתם למטר השמיים תשתה מים. איך שהשמיים ייראו מהמעשים שלכם, ככה אתם תקבלו מים. תהיו בסדר? ונדעתי גשמכם בעיתם. ועץ השדה ייתן פריו, והשיג לכם דיש את בציר, ובציר יסיר את גזרה, ואכלתם לחמכם לשובע, וישבתם לבטח בארצכם. חרב לא תעבור בארצכם, אפילו חרב של שלום. הכל תלוי פה. אבל תדעו לכם דבר אחד. אם אתם לא תשמעו, והיה אם שמוע תשמעו, אבל חלילה בר מינן פן יפתה לבבכם, וסרתם ועבדתם בר מינן וחרף השם חלילה, אז חס ושלום ועצר את השמיים, ולא יהיה מטר, והאדמה לא תיתן. אין טבע! אין טבע! תשכחו מזה! רבותיי, תדעו לכם, אין טבע. מי שעוצר שנייה להתבונן אומר, אין טבע! אין דבר כזה! למה לא יורד גשם? כי השם אמר, שלא יהיה. ואם אתה תתפלל מקירות הלב ותעזור בתשובה, יבואו מים. רבותיי, תדעו לכם, רק על זה תסתכל, תראה בעולם כמה מים נשפחים. מפלי הניאגרה, תחשבו על זה רבותיי, מפלי הניאגרה. יורד שמה, כמה מיכל, תזכיר לי? 2.5 מיליון קוב בשנייה. תחשבו על זה. אם הניאגרה פותחים אותה רק לדקה לכיוון הכנרת, אנחנו מתחילים לשחות בכיוון פה. אתם הבנתם על מה דיברתי? כמה מים יש להם? כמה יש בדנובה? חשבתם פעם? הדנובה, כמה מים? בכל מקום מלא מים. טורקיה מלאה מים. כל חור מלא מים. דווקא ארץ של השם יתברך. כן, בנים שלי. אתם בנים לשם אלוקיכם, ואני רוצה שתתנהגו יפה. אתם לא מתנהגים יפה, אני סוגר ברז. אין לי בעיה. עכשיו תתחילו להרים עיניים לשמיים. מה תשתו דולרים? מה תעשו? יש לכם מעל ללכת? תתחילו להתפעל! רבותיי, תדעו לכם. אם האדם לא יכניס ללב שלו לדעת באמת מי הוא השליט בעולם, כל המכות שבעולם לא יועילו לו. תשבור לו את העצמות, אומר שלמה המלך, אם תכתוש את האוויל במכתש, לא תסור ריבלתו ממנו. האוויל הטיפש, שבור לו את העצמות, או לא יפסיק עם השטות שלו. תראו, יש מדרש מעניין. המדרש אומר שהיה פעם איזה שיקור אחד. היה שטיין גדול. איך שפותח את העיניים, לוקח בקבוק. הולך לישון, עם הבקבוק, בלכתך בדרך, ובשוכבך, ובקומך, כל הזמן עם הבקבוק. יום אחד, מרוב שהוא היה שיקור ואסף פדיחות לבנים שלו, יום אחד נופל בעיר, יום אחד ליד העירייה, יום אחד ליד הירקן, שיקור, מקיא בר מינן, חוץ מכבודכם, כבוד המקום, מתלכלך, מזדהם, בושות לילדים, אבא, תפסיק, תבש אותנו, כן, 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 חוזר אותם, כן, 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 חוזר אותם. אמרו, אנחנו פעם אחת חייבים למד את האבא הזה לקח. סגרו אותו בבית, כמה ימים נתנו לשתות, גמלו אותו כביכול לכמה ימים. אמרו, עכשיו אנחנו נראה לאבא שלנו איך הוא נראה שהוא שיקור. לקחו אותו לאיזה מקום שיש שם שיקור, שוכב, מתבוסס בזבל שלו, בלכלוך. אמרו, אבא, תראה איך אתה נראה, סתכל. תראה איזה מושות תוסם, סתכל, סתכל, תראה מה זה שיקור. פעם אחת תראה איך אתה נראה. וואו, וואו. שנייה, אני בא. רואים אותו הולך מדבר עם השיקור. אבא, מה אמרת לו? שאלתי אותו מאיפה הוא השיג כזה יין טוב. אתם מבינים עד כמה אפשר להיות מטומטם? אתה רואה את הלכלוך שבשיקור, מה הוא רואה? תראה, אלה איזה סטלה. הוא לא מתאים לי, מאיפה השגת כזה חומר אחי? אתם מבינים עד כמה אפשר להיות מטומטם? שאדם ניתן ליבו, אל תחפש הסברים על האיש. אל תחפש הסברים על האיש, כי תדע לך דבר אחד, כבד לב פרעה. הלב שלו הפך להיות חתיכת כבד, אין לו לב בכלל, הלב לא עובד, הלב לא נמצא במקום. רבותיי, תדעו לכם, אדם שלא יתפוס את עצמו לידיים בעולם הזה, יום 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 יתפוס את עצמו וינסה לעבוד על עצמו ולתקן את המידות שלו, הוא הולך בלי לרצות ובלי להבין, במיוחד בדור הזה שאנחנו נמצאים, שיש כל כך הרבה שטויות, אתה בלי להרגיש הולך ומדרדר, מדחי אל דחי, מדחי אל דחי, מדחי אל דחי, וכשאתה נמצא כבר בתוך בר מינן בשיא הביצה, שם כבר קשה מאוד לצאת, וגם קשה לך להאמין לעצמך שאתה לא בסדר, כי האדם אף פעם לא רואה חוב לעצמו. אני בסדר. אתה רואה חוב, יכול לקבל מכת דם וצפרדע וכינים וערוב, לראות הכל. אבל אני לא רואה, אתה יודע למה?
ולא יוכל לראות את הארץ. העיניים שלו סתומות. הוא עכשיו טרוד בדבר אחד, אני אנצח או הוא ינצח, אני אנצח או משה ינצח. הקנאה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. השטויות הללו של בני האדם, שכל אחד מנסה לחכות את חברו, כל אחד מנסה לעשות מה שהשני עושה, ובלי לחשוב אם זה טוב או לא טוב, כולם עושים, גם אני עושה. שנייה אחת, לפני שאמרת לעצמך כולם עושים, גם אני עושה, שאלת את עצמך אם זה בסדר מה שכולם עושים, אם זה נכון מה שכולם עושים, או שאני כתנועת העדר. כולם הולכים ואני אחריהם כמו איזה טיפש, הולך אחרי כולם בלי לחשוב. תחשוב אח שלי, תחשוב, העולם הולך ונגמר, החיים הולכים ונגברים, יש יום שמשלמים על כל מעשה, כדאי השנייה הזאת. תחשוב, אני אומר לכם רבותיי, אם אדם יעצור רגע אחד את המרוץ, אומר דוד המלך, אל תהיו כסוס שוטף במלחמה, לאן אתה רץ? תעצור שנייה. אם לשנייה אדם יעצור, אבל יצרה לא נותן את זה. מי זה יצרה? דומה לפרו, תכבד העבודה על האנשים ויעשו בה ואל ישעו בדברי שקר. מה העצה? אל תיתן להם לחשוב. יצר הרע לא מפחד שתשמור שבת. יצר הרע לא מפחד שתניח תפילין. זה מה הוא הכי מפחד? כי את זה הוא יכול להוריד לך לאט לאט. אתה יודע מה הוא הכי מפחד? שתבוא לשמוע דברי תורה. שתבוא להתבונן. כי כשאתה תתבונן, ואתה תבין שיש פה מישהו שמנסה לקחת לך את הנשמה, וזה היצר הרע, כאן הוא בסכנה, כאן הוא יודע. או אתה או הוא. או שאתה ניצחת ונהיית עבד השם. ודרך אחרת אין לו. מה הוא עושה? מוציא אותך מכל זה. שולח לך איזה טיפש שאומר לך, לא, גם אתה נמצא בשטויות האלה של הדתיים. אבל אתה שפכו לך את המוח אח שלי. הלכת לשיעור של רב. אם תספר לו שהיית אצל הכומר זה יהיה בסדר. אם תספר לו שהיית נזיר ואיזה חור בעולם נידח, הוא יגיד לך, וואלה אח שלי. יפה. הכל מתקבל היום, רק אל תספר על דת. רק אל תספר על דת, יש אנשים שהמוח שלהם נאטם. הם מאשמים, הם לא אשמים, מרוב שהם התחפרו בביצה הם אינם יכולים לצאת ממנה וקשה להם להודות, רשעים אפילו על פתחה של גיהנם אינם חוזרים בתשובה. קשה לאדם להודות להגיד, טעיתי, תשמע, טעיתי!